החקלאות הכריזו על מצב חירום, אבל את החגבים שממשיכים לזרום לשדות רמת נגב זה לא ממש מעניין, הם עדיין כאן ובגדול. כתבתנו לינור אלאלוף ממשיכה לעקוב. שרואים חלקה שעבדנו עליה מאוד מאוד קשה ופשוט נעלמה כלא הייתה, ויש הרבה כאלה, זה מאוד מאוד קשה לראות את זה. למרות התחושה שאין דרך לעצור אותם, בחווה האורגנית ממשיכים בכל דרך לנסות ולהציל מה שנשאר ממתקפת ההרבה. תלשנו אותם מהעצים, הורדנו אותם מהגפנים. 50 מתנדבים מהמכינה הקדם צבאית במדרשת בן גוריון, בני משפחה וחברים עושים כאן הכל יומם וליל כדי לעזור לגולן כהן, שרואה בכל יום מול עיניו את ההרבה מחלה כל חלקה טובה בחווה שלו. יש לנו חווה שאנחנו כבר 5 שנים בהקמה שלה ועובדים עליה, וראינו הרבה מאוד חלקות פה שנכחדו, נעלמו כלא היו, ואנחנו מנסים להציל את מה שאפשר, אז גם אם מתעייפים, לא מתעייפים. בן אדם נפגע מזה, הכלכלה שלו נפגעת מזה, ואנחנו צריכים לעזור לו. אנחנו מבינים את החשיבות של זה, ומה שרצינו לעזור, כי באמת זה נוראי ואסון מה שקורה פה, והבנו שבאמת זה משפיע על כולם בצורה כזאת או אחרת. אז אנחנו מנסים לעשות את מה שאנחנו יכולים כדי לעזור. במשרד החקלאות טוענים שהנזקים לחקלאים עד כה הם מינוריים כלשונם, אבל השיחים העירומים, הגפנים הפגועות מספרות אחרת. אפשר לראות שכל הגפנים יותר דלילות בסך הכל. ממה שהן אמורות להיות, אפשר לראות, נאמר שזאת גפן שעוד המצב של הסביר, פה מתחיל להידלדל, ואפשר לראות את הגפנים האלו למשל, שאפשר לראות שיש להם פגיעה חמורה. תוכנית החירום החדשה לטיפול בהרבה יצאה לדרך, אבל כאן לא מחכים שיהיה מאוחר מדי. תראו שנייה, תראו מה אני עושה, שהצד שלכם יהיה באוויר, שיתעלה באוויר פשוט. למשוך, להרים כל הזמן, מישהו לעזור לבחורה החמודה שם. כן, יופי, יופי. להתקדם! ממה שהבנו, הם לא מוכנים לממן או לעזור בהדברה האורגנית. הפחד הגדול הוא שבמשרד החקלאות ירימו ידיים וירססו גם כאן, מה שעלול להרוס כליל את החווה האורגנית. עד אז יעשו כאן מה שאפשר. אחרי הרשתות נקטוף אותם ידנית מהגפן. ננסה לרסס בחומר האורגנית הרצפה, ואחר כך ננסה להציל גם את שאר העצים, את הבוסתן, את האגפים. מה שנשאר. ובאותה שעה בגבול, ממשיכים נחילים חדשים להיכנס לישראל. נראה שידרש הרבה יותר מרשתות וידיים מלקטות כדי לעצור אותם.